במקום רחוק מאוד אליו איש לא הגיע עוד, שם הם גרים ומשחקים. אנו הדרדסים חיים, כל היום עושים חולמים, חלומות מדורדסים. אבל הסכנה בכל מקום נמצאת, כי מרוב זעם נפשו של גרגמל יוצא. אני שונא דרדסים. אני אתפוס אתכם דרדסים כחולים ומכוערים, גם אם זה יהיה הדבר האחרון שאעשה כל חיי. תשלוט אותנו במחנות שלנו, אנו מבקרים ומשחקים. כל יום שכאן עובר מוצאים, אנו רק חבר ושרים את שיר הדרדסים. דרדה בלו, אתם לא יכולים לעמוד דומם אפילו לרגע. אני שונא לעמוד דומם. בחיי, זה קל, רגזני. אוי לי, איזה סבל עליי לעבור כדי שיופי הנערה תהיה חקוק באבן. טוב, אני מקווה שלא הרסתי את פעמון האוכל שלי, או את התאבון שלי. ואיך אני אוכל לנגן בחצוצרה כשאני עומד דומם? טוב, סיימתי לאסוף עשבי קסם דרדסים שלי, אך אני רואה שציורון עדיין עסוק בעבודתו. איך אני יכול לפסל פסל מפתיע כשהם לא מסוגלים לעמוד דומם? אל תאשים אותי. קשה מאוד לישון למעלה. אולי אתה יכול לחשף אותם כדי שהם יעמדו דומם, דרדה סבא? אבל זה לא עניין של שמיים וארץ. לא שמיים וארץ. אם לא תסכים, העולם יחמיץ את אנדרטת הדרדסים שלי. ואור פניי נזק. שר לי דרדסים שלי, אבל בלי סביון לבן, אני לא אוכל לחשף את הכישוף המתאים. בחיי, תראה דרדה סבא. מצאתי סביונים לבנים. אם כך אוכל לחשף את הכישוף הזה אחרי הכל. אני זקוק לפעמון של זללני, ושכל היתר יחזרו לפירמידה. אני שונא שפעמון אתם מוכנים דרדסים שלי? כן, דרדה סבא. לכל צלצולו של פעמוני, הדרדסים לדום עוברים. אבל לכל צלצול שני, כולם לקדמותם חוזרים. תל אביב, אני מוכרח לנסות. קרץ פוזט, זה עובד. בחיי, זה באמת עובד. טוב ציורון, יצירת הפיצול שלך יכולה לקבל צורה. ווי דרדה סבא, אני זקוק לי זמן כדי להעריך את עבודתי. אתם יכולים לנוח רגע. לדעתי זה רעיון מצוין. כן, השפתיים שלי התייבשו. מישהו מתקרב. הסתתרו דרדסים שלי. שלי, הגברת אדלה. תודה, אדון עגלון. מזג אוויר נאה לפיקניק, נכון גברתי? אם זה רצונה של אדלה שלנו. לו רק היו לי חברים לשחק איתם כאן. מעולם לא ראיתי אבן כזאת בעבר. איזה פעמון קטן וחמוד. לי מיזרבל, שכחתי את הפעמון בצד. ארנסט, אביגיל, מוכרחים לשוב הביתה. מדוע זה הגברת אדלה? כדי להוסיף את הפעמון לצעצועים שלי. טוב גברת אדלה. דרדוס פרם, אסור לנו לתת להם לקחת את הפעמון. בלי הפעמון לא תהיה דרך להסיר את הלחש. מהר דרדסים, עקבו אחר הכרכרה. מל דה מר, זה יהיה טיול ארוך, היי, חכה לנו דרדה סבא. האם יש דבר נוסף שתרצי הגברת אדלה? כן, שתי
לחמניות ושני כאחים בלגים. כן, גברת אדלה? רגע. בעצם 2 לחמניות ו3 כאחים בלגים. כן, גברת אדלה. אני מקווה שהאדלה הקטנה תמאס במשחק הפעמון. כן, את יודעת, חבל שהיא מבלה זמן רב לבדה. נמרק ונשפשף ונקרצף ולא נפסיק עד שהשריון יהיה מבריק. מוזר, מימיי לא ראיתי את צמד המשרתים האלה כאן. קשה למצוא משרתים איכותיים בימינו. השטח פנוי, ווילסון ידידי. כן, רוד, כל מה שנשאר הוא למצוא את העלמה. הברון הזקן ישלם מטבעות זהב רבים כדי שיחזירו לו את ביתו. אוי ואבוי, ווילסון ורוד מנסים לחטוף את ביתו של הברון. כן, ומוכרחים לקחת גם את הפעמון. אני לא יכול לדמיין את עצמי קפוא כשאני רעב. ומה אם אני אקפא כשאני זועף? יהיה לי וריד במצח. מוכרחים להתקדם בדממה. היצורים הכחולים האלה פה, רוד? רוצו דרדסים שלי! וואו! כן, אבל הם לא יקלקלו לנו את התוכנית הפעם. ארנס, אביגיל, היכן אתם? לא. מהר ציורון דרדס עזרה! הם מוכרחים להיות כאן בסביבה. יבי, זה היה קרוב. כל העצירות וההתנאות האלה מעייפות אותי. בואו דרדסים שלי, מוכרחים למצוא את הפעמון. גם המשחק מהפעמון מעייף אותי. אני אתן את כל הצעצועים שלי תמורת חבר. מהר ציורון מאחורי השולחן. מאין הגיעו הבובות החמודות האלה? צריך להשיג את הפעמון, ציורון. זה הרבה יותר משעשע בובה חיה. לא, אני דרדס, אדלה, והפעמון הקסום הזה הטיל כישוף בדרדסים שלי. כלומר, הם יכולים לזוז כמוך? אם תצלצלי בפעמון ותשחררי אותם. ואז הם יישארו ויהיו חברים שלי? אנחנו נהיה חברים שלה. ארנס, אבי... שקט גברת, רוד החביב יטפל בך. ואני אמלוק ליצור הזה את הצוואר. היי, מה בדבר הפעמון שלה? למי אכפת? בואו נסתלק מכאן. סוף טישור, הם תפסו את דרדסבא. מה נעשה עכשיו, ציורון? בואו, רק אנחנו יכולים להציל את דרדסבא. איך נשחרר את דרדסבא מהשניים האלה? לא יודע גנדרני, אבל מוכרחים למצוא מוצא. אני שונא למצוא מוצא. כמעט סיימתי את מכתב הכופר, ווילסון אחי. וברגע שניקח את הכסף, נהיה עשירים, עשירים, עשירים. אבא שלי לא ייתן לכם לצאת מזה בלי לשלם. מובן שלא. הוא ישלם לנו הרבה כסף בעבורך. תרדוס משמיים שאתה כאן, ציורון. הבאתי את הפעמון. אופס. מה זה היה? המסתננים הכחולים האלה ניסו לגנוב את הפעמון. כן, אבל הם לא הולכים לשום מקום עכשיו. אולי לפעמון יש השפעה כלשהי עליהם? טוב, אז אולי פשוט נבעיר אש ונתיך אותו. תעשו את זה, הם לא יזוזו לעולם. חבל חמודה. מרסל מרסו, עליי למהר. יפה מאוד, ציורון. ויש לי תוכנית שתדרדס אותנו החוצה. אל תפגע בחברים שלי! חבל, ילדונת. חוליית ההצלה שלך קפאה על מקומה. אתה טעית, מסיר ווילסון? תפוס אותו לפני שהוא יברח. פירות! נתפסת! רוד החביב יחזיק אותך קצר. אתם באמת חסרי ערך! זה אולי נכון, ילדונת, אבל כופר נפש גדול ישנה את זה. מה קרה ליצורי העלוב שבכלוב? הוא מוכרח להיות כאן בסביבה.
הנה אני ווילסון. והנה אני, דרדס. אכן תפסת אותי חד וחלק. אבל בבקשה, בכל מקרה, אל תצלצל בפעמון שנית. אל תצלצל בפעמון שנית, הוא אמר. טוב, זה בדיוק מה שאני עומד לעשות. ויב לגר! זה הצליח, דרדס אבא! כן, סיורון, הצלחתי להסיר את הכישוף בזמן שהזכתם את דעתם של ווילסון ורון. בחיי, מעניין על מה דרדס אבא יחשוב כעת. לא יודע, אבל אני מקווה שזה כישוף לשחרור דרדסים דפוסים. בלי עזרתכם לא הייתי יוצאת לחופשי לעולם. ובכן, אדלה, לשם כך יש חברים. אני מאוד מודה לכם על עזרתכם. אתם מוכרחים ללכת כל כך מהר? וואי, אני צריך לסיים את יצירת המוסד שלי. אבל עכשיו אשאר שוב לבדי. אל תדאגי, אדלה. עוד יהיו לך חברים רבים מכפי שציפית. כן. גברת אדלה. חיפשנו אותך בכל רחבי הטירה. באמת? כמובן, מאוד דאגנו לך. באמת? איפה היית? 2 מרושעים חטפו אותי, וכמה חברים טובים הצילו אותי. אבל עכשיו הם הלכו, ושוב נותרתי לבדי. אבל מה בנוגע לשנינו? כן, אני מכיר הרבה משחקי ילדים שובבים. באמת? תודה. דרדסים שלי, צריך ללכת הביתה. דרדס אבא, למדתי שהאומן צריך לפסל את הדומם כשהוא חי ונושם. ואני למדתי שקוסם חכם לא מטיל כישוף בניגוד לשיקול דעתו. וכעת, הרגע שבשבילו התכנסנו כאן. היי, ציורון, זה מהמם בדיוק כמוני. יצרת את סימפוניית האבן. זמן להתרענן, בואו לאכול. משגדה, הכישוף, הוא הוסר, אתה לא צריך לעמוד דומם. בחיי, נראה שאתה צודק ציורון. הכישוף אולי הוסר, אבל הרגלים קשה להסיר. מגדל אייפל, באומנות כמו באומנות, זה מצלצל יפה. מושלם. יצירת מופת גאונית בהחלט. חשוב על כך, רואה, מלכודת שתלכוד את הדרדסים בין אם הם באים ובין אם הם הולכים. טוב, אני לא יודע אם הם באים או הולכים, אבל הקשב. הנה באים הדרדסים המתועבים, ישר לתוך המלכודת. הם באים, הם באים. עכשיו, רואה, עכשיו. אתה בטוח, קרגי? כן, עוזר חסר מוח שכמוך עכשיו. אתה בטוח? נו כבר. בואו נדרדס מפה! רוצו! אני שונא אותם, שונא אותם, שונא אותם. ארורים הדרדסים וארור המזל שלי. אם יש לך מזל רע, מדוע לא תדבר עם אלת המזל? בחיי, מה אתה עושה חרוצו? טוב, מובן שאני בונה תחנת רוח בשגדה. אולי אתה וחברך ברמוח תדרדסו לי יד לעזרה. בחיי, אני אשמח להושיט יד, אבל אני לא יודע איזו. חברים, נחשו מה? כמעט נתפסנו בידי גרגמל! הייתה לו מלכודת, והיא הייתה ענקית, ויכולנו להתאפס בה בקלות. תודה לאל שזה היה יום המזל שלנו. חרדל? מחדל? הנה זה, מזל, אלת המזל. זה פשוט נפלא. אפילו מפה יש כאן. רואה, ארוז את חפציי. אנחנו יוצאים לטירת האפשרויות לפגישה עם אלת המזל. איך אתה מתקדם, חרוצון? אתה חושב שתסיים לפני בוא רוח הצפון? בלי בעיות, דרדסבא, אין בעיות בכלל. למעשה, בקצת מזל אני אסיים היום.
הנה היא, טירת האפשרויות. ידעתי שנמצא אותה. זה סתם מזל לדעתי. שניכם תישארו בחוץ. לא כל אחד רשאי להיפגש עם אלת המזל. כן? ובכן, תראי, יש לי בעיה חמורה עם מזיקים כחולים, ואני לא נפטר מהם כי אין לי מזל, וקיוויתי, את מבינה, שאת... אל תדבר איתי על מזיקים, אני שונאת עכברים. חכי. מי אתה בכלל ואיך הצלחת להגיע אליי? טוב, במקרה, באמת, תראי, אני... את גבירתי הנבה זקוקה לחתול, ולי יש חתול בעל כישורים מיוחדים במינם, צייד עכברים מקצועי, אם יורשה לי לומר, ואני אומר, אני רק מציע לך להחליף את החתול שלי במזל טוב. אני לא שולטת בגורל, ברנש קטן, אני רק מסובבת את גלגל המזל. תמורת סיבוב אחד של הגלגל, אלמתי, החתול שלי שלך. אמור לי את שם האדם, המקום או היצור שאתה מעוניין לשנות את מזלו. האדם, המקום או היצור יופיעו על מראת הקסם, ואז אסובב את הגלגל. הוא יסתובב סוב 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 והוא יעצר ברע, אולי בטוב. כלומר, המזל יכול להשתנות לטובה? זה עניין של מזל. טוב, על מי אתה חושב בדיוק? הדרדסים, הדרדסים, דרדסים! סובבי את הגלגל, סובבי את הגלגל! היי, חרוצון! אם תשאלו אותי, זה המזל הגרוע ביותר שהיה לי היום. גם שלי! זה פשוט סתני ואכזרי. אין שום דבר אכזרי בזה, רק מזל. אפשר לנסות? לא. בבקשה. לא! בבקשה. בשום אופן לא. רק פעם אחת. רק לי מותר לסובב את גלגל ה... עזור לי רואה, יש לנו מזל. היום זה אינו יום המזל שלך, אלת המזל. רואה, הדק את החבלים. לא איתי רואה, הדרדסים עומדים לקבל מנת יתר של מזל רע. צבת, אני אומר לך רואה, כשאני אסיים עם הגלגל הזה, לדרדסים המתועבים לא יהיה סיכוי. אני גאון. מעכשיו יהיה לדרדסים גורל אומלל וביש מזל. דרדסים, אתם שומעים אותי? דרדסים, אני קורא לכם. נראה שהעבודה מתקדמת בקצב טוב, חרוצון. הכל פשוט מדורדס, דרדה סבא. פרט לי קצת מזל רע שהיה פה קודם, אנו עומדים בלוח הזמנים. יופי! התחנה אמורה להיות מוכנה לפני שתגיע עונת הרוחות הגדולות. טוב, לו חרוצון היה משתמש בעצות הכתובות בספרי ברמוך משפץ את ביתו, אני בטוח שהעבודה הייתה מסתיימת בשלב מוקדם יותר. בנוסף לכך... הרוחות הגדולות מקדימות לבוא. דרדסים, אתם שם, דרדסים? הנה הם, מתעוררים. חשוב על זה. לולא הייתי זקוק לשינה, הייתי יכול להעניק לדרדסים 24 שעות של מזל רע. אפשר לסובב את הגלגל, גרגי? לא. רק פעם אחת. לא, רואה. הנה עוד אחד מהם. אני שונא את הדרדס הזה. נפלא, איזה יום זה עומד להיות. הכנתי מלאי של הפתעות שיספיק לכולם. אני אתן לך הפתעה שלעולם לא תשכח, פשפש כחול. מדהים! כמה מפתיע. זה לא יום המזל שלי. רואה, נתת לאלת המזל קצת לחם ומים? כן. יופי. אפשר לסובב את הגלגל? לא, לא עכשיו ולא בכלל. ובכן שובבית, חוץ מקצת מזל רע בהתחלה, נראה שחרוצון יגמור לבנות את תחנת הרוח היום. אני לא יודעת, דרדה סבא. חשבתי לעצמי, לחרוצון יש מזל כמו של זוג דגים שהחליט לחיות על עצים. אני חושב כמוך. לא נתקלתי במזל כל כך רע במשך 200 שנה. נו, אז הם עומדים לסיים לבנות את הצעצוע שלהם, נכון? והם מתכננים מסיבה קטנה, נכון?
טוב, אנחנו עוד נראה. הנה, 103 פשטידות לחנוכת תחנת הרוח. ומה בנוגע לפאפי? אופס, 104 מיד תגיע. דרדס קנטרני, אם לא תפסיק להריץ את עצמך, לעולם לא נספיק להכין את הפרחים למסיבה. אני קורא לזה הרפסודיה לתחנת הרוח, דרדסבא, מה דעתך? מדהים! בתוך הגינה צמחה לתחנה, אך אבוי כמה רע, היא פתאום נשברה, ואני בגלל זה בכיתי מרה. מספיק! אני אוהב להרוס מסיבות. עדיין מוקדם בשביל רוח גדולה. אני מבין כמה רע אתה מרגיש, חרוצון. אתה לא מבין, דרדסבא. אומרים דרדס בשביל כולם וכולם בשביל דרדס, אבל בכל אופן זאת התחנה שלי. אני הצבתי אותה, בניתי אותה, היא חלק ממני, וזה מזל ארור. אני לא כל כך בטוח שזה קשור למזל, חרוצון. אני לא נהניתי כך מאז השיטפון האחרון. איזה יום, איזה יום. אפשר לסובב עכשיו, קרקי? לא, אמרתי לך פעם, אמרתי לך 100 פעמים, לא. חוץ מזה, כבר מאוחר והגיע הזמן לישון. עלה, איילה, אילתית, עללי, אלה! אלת המזל! אפילו יש מפה! עברו 200 שנה מאז ביקרתי אצלה. תראה איך הזמן רץ. דרדסבא, זה כל כך מרגש. אני אתפוס אתכם. אני אתפוס את כולכם. כולם. אני אתפוס את כולכם. גם אם זה הדבר האחרון אני צמא, דרדסבא. אולי אלת המזל תכבד אותנו בכוס תה? גרגמל, תראה מי בא! דרדסים! יוהו! יש מישהו בבית? כאן למטה, אני בצינוק. אוי ואבוי, אלת המזל, מה קרה לך? גרגמל נמצא בדירה, חלץ אותי מתוך השק מהר. גרגמל משחק בגלגל המזל, אין צורך לספר על הנזק שהוא גרם. תפסיקי את המשחקים, עכשיו אתפוס את כולם, את כל החבורה הארורה, דרדסים, דרדסים, דרדסים. שם אותי בשק, מסובב את הגלגל, טוב, אנחנו עוד נראה. אבל תראי, לא חשבתי, רק רציתי. חבל על המראה השבורה. לא נורא, יש לי 1000 כאלה. לא, זה יום המזל שלי, רואה? אין לי ספק בכך, זה יום המזל שלי. באמת? טוב, לפחות לא יורד גשם. במקום רחוק מאוד אליו איש לא הגיע עוד, שם הם גרים ומשחקים. אנו הדרדסים חיים, כל היום רוצים חולמים, חלומות מדורדסים. אבל הסכנה בכל מקום נמצאת, כי מרוב זעם נפשו של גרגמל יוצא. אני שונא דרדסים. אני אתפוס אתכם דרדסים כחולים ומכוערים, גם אם זה יהיה הדבר האחרון שאעשה כל חיי. איש לא ימצא אותנו במחנות שלנו, אנו בו גרים ומשחקים.
יום קטן עובר מוצאים אנו רק